ניב אמיר, שלום רב. אהלן, איזה כיף, רוני, איזה כיף לארח אותך פה מה נשמע? בפורמט 5:55, סטורי של 5:55. ניב, איש מיוחד, איש של חיבורים, איש של קהילות, של ביחד. אתה יודע, כבוד רב הוא לי. אז בוא נשמע יש. ככה, אני מניח שכבר התראיינת פעם, פעמיים. בוא נשמע איך אתה מציג את עצמך הפעם, בתוך המסע הזה, בתוך הזרימה של החיים. אהבתי את זה שאמרת איך אתה מציג את עצמך הפעם, כי זה באמת כל כך משתנה, והחיים שלנו כאלה דינמיים, ואם פעם היינו נצמדים כל הזמן לאיזה טייטל, ניב אמיר, מייסד ארגון ביחד, אז אני תמיד אומר שקודם כל אני אבא לשלושה ילדים מדהימים, ואישה יקרה שהיא חברה הכי טובה שלי גם, ובשבילם אני גם קם בבוקר ועושה את מה שאני עושה כל היום, ובאמת לפני 4.5 שנים ייסדתי את ארגון ביחד, ובאמת התחלנו עוד המון המון אחורה שם את ארגון ביחד בשנת 2002 בתור היותי חייל בצבא בחוויה טראומטית ככה שגרמה לי להבין איך באמת העולם שלנו עובד, איך ההפרד ומשול הזה פועל בעולם שלנו וגורם לנו לחשוב שאנחנו נפרדים אחד מהשני. בתור ילד ככה בין 5-6 כבר היה שואל את אמא שלו שאלות מאוד קשות על היקום ומסתכל על המבוגרים מלמטה ורואה שהם אומרים את אותם הדברים ועדיין הם מצליחים להתווכח. כן, מה שנקרא, הגיל הזה שאנחנו חושבים שהמבוגרים יודעים הכל, עד שזה עובר לנו. בדיוק, בדיוק, והסתכלתי על זה ואמרתי איפה, למה באמת זה ככה, אם יש כל כך הרבה טוב ואני חווה כזה אור גדול, למה באמת כל כך הרבה אנשים סובלים, וכאילו אנחנו רואים את מה שאנחנו רואים, את החולי ומלחמות וכל כך הרבה דברים, ובצבא באמת בגיל 20 קיבלתי תשובה מאוד גדולה לדבר הזה, ויצאתי למסע, שאימא שלי גם הראתה לי ש18 שנים אחרי זה, אחרי אותו אירוע, באמת קם ארגון ביחד, אז ככה חי שנים אחרי זה קם ארגון ביחד במטרה לחבר אותנו, האנשים, להראות, להיזכר, להראות אחד לשני ולהזכיר אחד לשני את העוצמות החזקות שיש בתוכנו, ובאמת גם ליצור ביחד, לא רק כאילו כל כך התרגלנו לזה שכל אחד נפרד ויש חומות גדולות לבתים שלנו, שאחרי זה גם מולכות על הלב שלנו, וכאילו החיים שלנו מקהילה ככה שהייתה נורא קרובה ומטפלת אחד בשני ודואגת, הופכים יותר ויותר קרים ומנוכרים, עד שזה באמת מגיע למקום שכבר אנחנו רואים את זה תוסס בכל מקום, ואת ההבדלים הגדולים, דתיים, חילונים, שחורים, לבנים, על הכל ידברו, רק על ההפרדה, ומה שמדליק אצלי את האור ואת הניצוץ זה להזכיר, להזכיר לנו שאפשר, ואני מאמין שאנחנו יכולים ליצור סיפור חדש, תודעה חדשה בעולם הזה, כי כרגע אנחנו חיים סיפור שלא אנחנו כתבנו, אלא אנחנו קצת משתפים איתו פעולה, בוא נגיד, כל אחד חלקם יותר, חלקנו פחות, אבל אנחנו ניצבים במה שנקרא, אנחנו משמשים כניצבים בסיפורים של אחרים, והגיע הזמן לקחת על ממש, זה אולי אחריות. ממש, וכשחזרתי לארץ אמרתי, וואו, נזכרתי איזה אנשים נפלאים יש פה, וב4 שנים האלה אני פוגש כל יום עוד ועוד אנשים, הנה, אתה נמצא כאן איזה דוגמה של מתנה שהגיעה לחיי, ויעל שמארגנת את כל המיזם המדהים הזה, וכל הזמן יוצא לי לפגוש עוד ועוד אנשים שכבר יודעים, ועכשיו מה שנשאר לנו, זה באמת להתחבר ביחד, להביא כל אחד את אזור הגאונות שלו, את המתנה שלו. אמרו לי, הקיבוץ זה דוגמה נורא טובה, אז בקיבוץ היה דבר אחד שהיה פחות טוב, זה היה שכאילו לקחו לנו את האינדיבידואל, זאת אומרת, לא היה כל אחד בייחודיות שלו, אלא אתה יכול לעבוד או ברפת או בזה או בזה, ולכולם יש את אותם בגדים ותחתונים וגם וכאלה. מתחלפים. נכון, ובאמת עכשיו אנחנו רואים את זה, כמה אנשים חברנו בארגון ביחד, מאות אנשים, עשרות אלפי עוקבים גם, ואיזה קסמים נוצרו רק מהיותנו ביחד, רק מהחיבורים, רק מהרצון לעשות טוב, רק מהרצון באמת כל אחד למצוא את התרומה שלו למקום הזה, איזה דברים קורים וכמה הרבה יותר מהר הם קורים, וכמה בהשפעה הרבה יותר גדולה הם קוראים. זה לא שלא כל אחד מאיתנו יש לו את הפרויקט שלו והוא עושה וזה נהדר, אבל מה יקרה אם נדע באמת לעבוד ביחד, אם נדע באמת לשתף פעולה, אם נדע באמת לשים קצת
את האגו והפצעים שלנו שהם חלק מאיתנו והם יפים וחמודים ונהדרים אבל אם נדע קצת לשים אותם בצד ולראות שאנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול, אתה יודע, אז היפנים, הסדקים האלה בתדים קוראים וואבי סאבי, כי זה מה שהופך את האישיות של האומנות. נכון. וגם אנחנו סוג של אומנות. והחרכים האלה, והקמטים האלה, והשברים האלה, זה למידה מדהימה. ומה שאני אוהב בשיח שלנו, זה, אתה יודע, אני מגיע מארגונים ועמותות ואקטיביזם חברתי, אבל לייצר קהילה של קהילות, אנחנו לא סתם התחברנו, כי זה, אתה יודע, זה חלום שאני חי אותו כבר שנים, ומחבר בין עמותות שבהן אני פעיל. אני באמת חושב שהמקום הזה של קהילה של קהילות, זה מאוד מסייע ליצור את המסה הקריטית של השינוי. ממש, ממש. כי באמת יש כל כך הרבה קהילות שמשפיעות ועושות